מה? לא, הפולס האמיתי זה זה שהכי זה נקבע העיקות שלו. נכון, נכון. אבל אני התכוונתי שיצרתי פה כמה פולסים. אם יצרנו אחד, אז תדמיינו שאלו מקופקפים, וזו חזית הפולס. חזית הפולס זה איפה שהפולס נמצא. איפה שהוא כרגע נמצא. אני לא מסכים.
במצב הזה זה קורה לך זמן מאוד קצר. תראה, סליחה, אני אסביר לך את זה בסדר. אם יש נושא והוא חשוב מאוד, אוקיי? מה קורה לדעת? כל הזמן, יהיו לי מוחקים שהגעה לא שלא הגיעה. פה זה פשוט מה קורה כשהגעה מגיעה? זה הגיעה ככה, זה משנה שזה פה. זה הגיעה ככה, זה לא קורה לזה מוחקו. מה זה זכר? לא סיבה שאתה לא קורה כשהגעה לא קורה. הגן מתקדם ונקודו לא קורה. ירום. הוא חולף נותן. נכון? אם אני אצא לפולס, כשהפולס הזה יגיע לכך, אני אפילו את כוח המשבר הזה ביטה. אנחנו מעלה את כל נקודה. מתקדם והנקודה שלו. מה קורה כשהוא מגיע לנקודה שקשורה? קשורה היא אחרת. היא כבר לא יכולה לעלות. שאני נהנה את זה בטח. אבל אתה נפעל לי הכוח. נכון? עכשיו,
אני רק אצייר מה קורה פה בעצם. אנחנו מבינים שהיא חוזרת, נכון? האם היא חייבת לחזור בקו הזה? לא יודעים. אה, איזאת. אולי. היא לא חייבת, נכון? לא. כי מה למדנו ש... הזווית הזאת היא חייבת להיות שווה לזאת. נכון. נכון? סליחה, יותר. הכיוון שהיא תחזור, צריכה להשתוות לזווית הזאת. נכון. אוקיי? אז זה לא בהכרח, כאילו, מתי זאת תהיה שווה לזווית? רק שזה בדיוק 45. אבל הזווית ביה היא לא בהכרח 45. כאילו, החלק הזה הוא לא בהכרח 45. אוקיי, אז היא חוזרת באיזושהי צורה. מה קורה בינתיים לבי? כל הנקודות פה. תמשיכו. ובהדרגה כל אחד חוזר. זאת היא פוגעת וחוזרת, זאת היא פוגעת וחוזרת גם וכולי וכולי, עד שבסוף מה אני מקבל? מטבע שלם כאילו מרסו את הגל פה, חוזר לכאן. אז זה גדים. רגע, למה זאת לא לשם ולא לא לשם? מה? גם פה כאלה מה זאת אומרת? זה עובדה ניסוית, רואים שזה חוזר עשו ניסוית ובפוי זה חוזר ככה הוא ימשיך כאילו ככה, ואז הוא יחזור בקו מקביל לכחול הזה. לכחול הזה שווה אותה. נכון. אוקיי? ואז חזית הגל שתהיה משהו. זה מקביל. עכשיו יש לך שיטת צייר שני גל. לא צריך דוגמאות לעשות. אין את זה. מי שיש לו כסף, שיסתכל. מה? או אין דמות, זה מחסוך. כי אני כל פעם עשיתי דמות ולמצא לי כבר כאילו פה צריך לקחת זה שבת ואז אני בעצם בהתאמה ואני עושה את זה. עכשיו, אני רוצה להסביר למה סימנתי את זאת יפה כזווית הפגיעה ואני אוסיף עוד משהו הזווית בין החזית לזאת בואו נקרא לה בטח או איך קראו לה פה? אני רוצה שיהיה לך Okay.
בוגד באותה כפר, ומוגד בבית. זווית ההכרעה הזאת ששם למטה, מה... זווית ההכרעה, אנחנו לא רואים את הענן פה. זה לא זה שבשיחה, תגיד, הוא... ממש. החזית הזאת באה ככה, אוקיי? בשלב מסוים היא תהיה פה, נכון? הבנתי גם. הבנתי גם? מי האלפא פה? זה ככה. זאת, נכון? כן. אוקיי. עכשיו, אם אני אעשה, אם אני אצייר מיידית את המצב הזה, אני לא ארד בטר. תזיז אותו למעלה. אבל אם אני אצייר מצב חלקי, שחלק מהנקודות כבר עברו וחלק... עדיין לא עברו, אז אני ארד בטר. בואו תראו איך זה עולה. נגיד זאתי A, זאתי C, וזאתי B. אוקיי? אני רוצה לצייר עכשיו שלב שרק A יציל כבר יתמכו, אבל אלו עוד לא. אז אני לוקח את הנתח הזה, ומקדם אותו ככה. אתם מבינים מה אני עושה? כן, כן. כל הגוש הזה, אני מביא אותו לפה. רק CB. כל CB, כי מה אני רוצה להראות? ש-A את C כבר פגעו והתפכו, אבל C את B התקמים ועדיין לא התפכו. אז עכשיו C על B הם פה. אוקיי? C על B הם פה. עכשיו, מה קרה בינתיים למתח הזה? היא הוחזרה. הנקודה הזאת הוחזרה מעט אחרי זה, וזאת הוחזרה, כל אלה הוחזרו. אז איך זה אמור לראות? צדיק גדולתי, אוקיי? כמה דבר? משהו כזה. אתם מבינים את זה? ה-A הזאת הגיעה לפה, כי היא פגעה ככה, כאילו, זווית הזאת היא צריכה לשבת על זה. כן. אז גם הוחזר. זאת תהיה A. זהו. אז מי זו בטא? מה זה סרטוט הזה? אוקיי, עכשיו זה בטא. לא הבנתי מה זה. איך אפשר? איך חייה שם עכשיו? איך אתה שונה מכל פה? לא שונה מה לאחר. עכשיו אני אסביר. אה, תגיד לשונה. משהו אחר פה. פה ציירתי, אני אסביר. פה ציירתי כבר תוצאה סופית. אחרי שכל החזית כבר חזרה. פה ציירתי מעין מצב ביניים. שהחלק הזה כבר חזר, והחלק הזה עוד לא חזר. מה? אתם מבינים? אבל זה כאן יוצא כאילו שהגל יוצא מעל נקודה B התחלתית. מה הוא יוצא? יוצא מעל נקודה B התחלתית. כאילו הנקודה הזאת? כל הגל שיוצא לי ממשיך כזה ככה. הוא ממשיך ככה. ועוד מעט B תפגע פה, הוא ממשיך גם ככה. כל אלו עוד מעט יפגעו גם וגם יצטרפו לה. חזית גל חדשה שלך. יא, אבל למה הם יפגעו ככה? מה? למה הם יפגעו ככה? כן. והבי יפגע ויחזור. הבי תפגע ותחזור במקביל לאיך שהיא חזרה. רגע, מה זה קרה? תראו, תדמיינו את זה עכשיו כקרניים. תדמיינו שהקרן הזאת פגעה, חזרה. בינתיים הקרן שיצא מפה, תפגע כאן ותחזור במקביל לזה. ככה כל קרן, קרן עם בי, תפגע פה ותחזור במקביל לזה. מובן. ככה כולם חוזרים בהדרגה. הדבר המעצבן זה לצייר את השלב ביניים הזה. לצייר את זה זה פחות נורא. לצייר את השלב ביניים קצת חופר. מה שטוב אבל בשלב ביניים זה שבו רואים את בטא. כאן אני רואה את זווית ההחזרה. איפה היא תהיה? הזווית בין חזית הגל החוזר למחסום, זאת היא בטא. למה היא מעניינת אותי? כי אנחנו בודקים אותם ורואים שהם מקבלות את פוקס נגד. לא פוקס נגד, את חוקי השבירה. כי מה? מי צריכה להיות שווה לגבי? איזה שבירה. היי, החזרה, החזרה, צודק. הם מקיימים את חוקי החזרה. לבד איפה זה החוזרת? איי, מי זה? זה החלק החוזר או? איי, סי. איפה הגל החוזר? צריך למחוק את זה. איי, סי.